מאוד קשה. ואנחנו כבר על המזרון בתרגיל בהתעמלות אומנותית, וזוהי איילת זוסמן מישראל, בת 16 מהפועל עירוני חולון, תלמידת תיכון בכיתה י', מדורגת במקום השלישי בארץ בהתעמלות אומנותית. כמובן שמה שחשוב בתרגילים עם המכשירים זה שהמכשירים לא ייפלו ולא יברחו. זו בדרך כלל השגיאה הבוטה ביותר, שגם מי שאינו מומחה בספורט הזה מיד קולט אותה. חוץ מזה, התנועות צריכות להיות נקיות. חסרים בספורט הזה אלמנטים של אקרובטיקה שיש בהתעמלות על המכשירים. מי ששולט בספורט הזה בעולם הם הבולגריות, ומתעמלות מארצות חבר העמים לשעבר כמו אוקראינה, רוסיה, בלרוס, שנוכל גם לראות אותם ביום רביעי בשידור חי בתחרות הפתוחה. אתה אוהב את הספורט הזה, רון? אני באופן אישי אוהב את הספורט, אם כי אני אוהב הרבה יותר את ההתעמלות. סך הכל בהתעמלות יש יותר מגוון של מכשירים, יותר סיכונים, דברים יותר יפים, אבל גם הספורט הזה יפה כשלעצמו. איילת זוסמן